ערב טוב, ערב נעים, שלום לכן בנות מדהימות, בנות יפות, נשים יקרות, איזה כיף לנו, איזה כיף לנו. רגע של יחד, זמן מתנה. מקווה שכל אחת יושבת בנוח, נמצאת במקום נוח בתוך עצמה בשביל הלימוד שלנו היום. אנחנו בימים מיוחדים, בימים מאוד מאוד מיוחדים לעם ישראל. צריך בהם המון הקשבה, הרבה הרבה הקשבה. צריך בימים האלה לא להיבהל, לא נבהלת, מתבוננת, לא נבהלת, מתבוננת. השם שהוא הבמאי המרכזי של כל העלילה וכל העלילות, הוא מוביל את התמונה, ואני יודעת בידיעה עמוקה וגם בידיעה חיצונית שהוא מוביל אותנו אל הטוב. אז גם אם אני רואה תמונות שלא נעים לי לראות אותן, ואנחנו חוות כל מיני חוויות ויש רעש, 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 צריך לדעת שקודם כל זה מאפיין של תשעת הימים. וזה זמן, זה זמן כזה. זה זמן שהאנרגיה בו צריכה הרבה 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 הקשבה והרבה התבוננות. וכן, לחייך ולהגיד, אנחנו יודעים, אבא, שאתה מוביל אותנו אל הטוב. וכל מה שקורה כאן זה תהליך של ברור. והוא טוב, הוא טוב, הוא נותן תחושה, מה שבעצם מתרחש לנו, נותן איזו תחושה של איבוד שליטה, של חוסר שליטה. כאילו, עוד שנייה, כסוף העולם. אז לא, לא סוף העולם. אנחנו בדרך אל הטוב, אנחנו באמת בסוף האלף השישי, זה נכון. ואנחנו לקראת האלף השביעי, זה גם נכון. ואנחנו הולכות לימות המשיח, זה נכון. אנחנו בדור שכל יום הוא חדש, וכל יום לא דומה לקודמו. והיום אני נמצאת היום, והיום אני משתדלת להוסיף הכי טוב, היום. ומחר, הוא יום חדש, וגם מי ששומעת אותי עכשיו היא במצב מסוים, ומי שתשמע את השיעור הזה מחר היא תהיה כבר במצב אחר, ומי שתשמע את השיעור הזה כבר במוצא תשע באב היא כבר תהיה במקום אחר לגמרי, ומי שתשמע את זה ביום שישי היא כבר בכלל תהיה באנרגיה אחרת, ומי שתשמע את זה במוצא שבת וביום ראשון בשבוע הבא. זאת אומרת, למה אני מתייחסת להזמנים האלה? כדי להראות לך שהיום את במצב מסוים, מחר את אחרת. תשעה באב במצב אחר, שישי, שבת, אנחנו כל הזמן מתחדשות, אנחנו כל הזמן משתנות, תודה להשם. והכל מושגח. הכל מושגח והכל הולך אל הטוב. ומשהו שהיום הוא שיח חדשות, מחר יעטפו איתו דגים. ואני יודעת, אני יודעת בידיעה ברורה, ואני אומרת, אני מסתכלת, ואני אומרת, אבא, כאילו, וואלה, אתה יצירתי. לא, לא חשבתי שאם אותם השיח יראו ככה. בסדר. אם המשיח בא כבר, אז אנחנו מוכנות לסבול עוד קצת דברים. הזויים, הזויים. כי אנחנו יודעות שאנחנו הולכות אל הטוב. אז אנא, כל הבנות עכשיו כאן בשיעור, לחייך. לא חיוך של, כאילו, אני אגיד איזה חיוך. חיוך של תקווה, של אמונה, של אהבה. זה החיוך שאנחנו רוצות. ויש לכן רגע להקדיש את הלימוד שלנו עכשיו, למי שצריך אהבה, ולמי שצריך רפואה, ומי שצריך להבדיל לעילוי נשמת. שיעור שלנו מוקדש לך, השם יתברך, אהבה אליך, אליך. מתפללים לזכות שיבנה ביתך בקרוב. זה שיעור שבא מאהבה. לא יודעת מה אני הולכת להגיד, מה שאתן צריכות, מה שהלב שלך צריך, אנא השם תן בפי, בפי, שם שפתי תפתח ופי יגיד תהילתך. מה שאת צריכה לשמוע בזאת השם, זה מה שנדבר היום. וגם מה שאני צריכה לשמוע, גם האוזניים שלי שומעות את השיעור הזה. אז אנחנו בעצם רוצות לדעת מה לעשות. טוב, הבנתי ש... אנחנו בימות המשיח, מה אני עושה עם הזמן הזה, מה אני עושה עם החדשות, מה אני עושה עם מה שקורה.
אז אני יודעת שאנחנו בחודש אב, ועל פי ספר היצירה, החוש שאני מדייקת אותו ומתקנת אותו, זה חוש השמיעה. זה החוש שצריך להיות מתוקן בזמן הזה. ואני הרי כבר דיברתי על זה, ואני כבר יודעת שצריך להיות קשובה לכולם, ואני כבר חפרנו על זה, וכאילו, למה שוב? למה שוב? אנחנו כבר מתוקנות בהקשבה, אנחנו מקשיבות לכולם יותר מדי. אז באמת, בעניין ההקשבה וחוש השמיעה והשבט שמעון, אני קודם כל מתחילה מישמע ישראל, שגם מופיע בפרשה שלנו. שמע ישראל, שמע. לשים לב שאני בקשיבות, שאני בשמיעה, שאני לא מפזרת את עצמי. שמע ישראל, האם את שומעת שהכל זה אחד? הכל זה מאחד? את שומעת את זה? כן, אני שומעת את זה. אני לדוגמה, שאני רואה לדוגמה שהעיתונים שובטים, שהעמוד הראשון שלהם שחור, ככה הראו לי היום. אז אני אומרת, וואלה, מדויק. מדויק. אין יותר מדויק שבתשעת הימים כל העמודים ישימו דף שחור של אות אבל, חורבן בית המקדש. תגידי, לא, הם לא התכוונו אות אבל על חורבן. לא, זה לא משנה מה התכוונו. אנחנו חיים בפרדס. אנחנו כולנו חיות בפרדס, בפרדס, בהוויה, שיש לה פשט, רמז, דרש וסוד. ויכול להיות שהם התכוונו למשהו אחר כשהם השביטו את העיתונים, או שהם סגרו את החנויות. אבל בעומק, הנשמה שלהם התכוונה שבאמת בתשעת הימים לא ראוי לקנות. צריך לשבוט מקנייה, צריך להתאבל על זה שאין בית מקדש. זאת אומרת, נכון שזה נראה שהם פעלו ממקום מסוים. אבל כל נשמה של יהודי יש לה ארבעה רבדים פשט, מה שנראה בפשוט למה אני פועלת, רמז, דרש וסוד. אז לכל דבר כזה יש גם סוד, הפעולה שממנה הנשמה פועלת, וזה לטובה, וזה לברכה, וכך ראוי שיהיה, ואני אשמח מאוד אם גם יוכלו להשבית בתשעה באב את כל החנויות, כאות יום אבל לאומי על חורבן בית המקדש. כל הפרסומות לשבות, כל החנויות לשבות ולהיות בקשב. זה האמת, זאת האמת האמיתית. וכשאני מדברת על בית המקדש, אז אני מדברת על בית המפגש, מקום שתוכו רצוף אהבה. תוכו רצוף אהבה, לשם כולנו מתגעגעות. הלב של כולם צועק כדי להיפגש, בית המפגש, בית המקדש. ואני מבינה שבחודש הזה, ובימים האלה במיוחד, אני אומרת לעצמי, רחלי, תקשיבי יותר עמוק. עמוק, תקשיבי. תסכימי לשמוע משהו שעוד לא שמעת. כי מרוב שאנחנו רגילות, אנחנו כבר יודעות מה הבכורה, אני כבר יודעת מה הבכורה שלי תגיד, מה הבן שלי יגיד. אני אפילו אמרתי לו אתמול, הוא אמר איזה משפט, אמרתי לו, זה המשפט שלך, אתה כל הזמן אומר את המשפט הזה. ויש את המשפטים של בעלי, ויש את המשפטים של זה, ויש את המשפטים של זה בפוליטיקה. אני כאילו כבר יודעת מה כולם יגידו. לא, לא. אני מוכנה להיות קשובה מחדש. וכשאני בעומק קשובה לילדה שלי מחדש, מההתחלה, מוכנה לשמוע מההתחלה, אני אשמע דברים חדשים. אני אגלה דברים עמוקים. אחת הנשים אמרה לי, אחרי שיעור שפעם למדנו את זה, אמרתי, תדעי לך, אמרתי, יאללה, אני אנסה את מה שהרבנית אומרת, ככה היא אמרה לי. אז היא אומרת לי, תקשיב, החלטתי באמת להקשיב לבעלי לעומק. לעומק, למרות שוב פעם חזרת אותם טקסטים כבר איזה 32 שנה. לעומק. היא אומרת, תקשיבי, הייתה לנו שיחה שמששת ימי בראשית לא הייתה. אני פתאום שמעתי, הוא פתאום אמר דברים שהוא לא, בכלל לא תכנן להגיד. אתם יודעות שזה כלל של הפסיכולוגיה. שככל שהמטפל יותר פנוי, וככל שהמטפל יותר מוכן לשמוע הכל, הכל ייאמר. הכל ייאמר, והכל ייפתח, והכל יתרפא. אז שמע ישראל, חודש אב, חוש השמיעה, אנא ממך אחותי היפה,
לחשוב מי זקוק לידך שתשמעי אותו. שתקשיבי לו. שתחבי את הפלאפון ואת המסך ותהי נוכחת עד הסוף. מי זקוק? את יודעת מי זקוק. מי זקוקה? את יודעת מי זקוקה. וגם לעצמי אני נותנת את המקום הזה. קודם כל משתדלת לא לוותר על שמע ישראל כל בוקר וכל לילה. לא מוותרת, זה אוסף אותי. זה מרגיע אותי. הכל אחד. החוש השמיע, הקשבה. רוצה להגיד לך, שבסיפור הנצחי הזה, שכבר ייגמר הסיפור הזה, של קמצה ובר קמצה, נכון? איך כתוב במדרש? על קמצה ובר קמצה חרבה ירושלים. נו יאללה כבר, מתי העלילה הזאת תסתיים? סיפור שאני חושבת שכולם יודעות אותו, ואנחנו נספר אותו עוד פעם. וכשאני אספר אותו עכשיו עוד פעם, את תחשבי, וגם אני אחשוב, מה מאיר לי השנה, מה השנה אני מבינה שצריך לעשות. אז על קמצה ובר קמצה חרבה ירושלים. המקום השלם, המקום של השלום. אז מסופר על אדון שרצה לעשות סעודה. והיו לו אוהבים והיו לו מכרים. וזה הייתה בתקופה שירושלים הייתה מחולקת לקטות. כל אחד עם המגזר שלו, עם הפלג שלו, עם הסגנון שלו, עם הבגדים שלו, עם הכיפה שלו, עם הבלי כיפה שלו. כל אחד עם הקט שלו, עם הדגל שלו. ובאותם ימים, בעל הסעודה רוצה לעשות סעודה ורוצה לעשות משתה, והוא שולח את המשרת שלו לחלק הזמנות. ופעם לא היה וואטסאפ וגם לא היה דואר. אז היו ממש, כתוב, היו רוקמים את ההזמנות, ההזמנה הייתה רקומה. כאילו ממש היו משקיעים, אם שולחים למיכל את ההזמנה, אז היו ממש רוקמים את השם מיכל. זאת אומרת, לא היה כל כך מקום להתבלבל. ולמרות שרקמו את ההזמנה וההשקעה, השליח מתבלבל. השליח מתבלבל והולך ומביא את ההזמנה לבר קמצה. והשליח ידע שזו תקופה מאוד רגישה בירושלים. שיש קטות ויש מריבות ויש מלחמות. והוא כאילו מקטין ראש. והולך ונותן את ההזמנה לאדם אחר. וההזמנה לא הייתה מגיעה פעם אחת, הם מקבלים אותה פעמיים. זאת אומרת שפעמיים הוא טעה. אוקיי, בסדר. ובר קמצא, שיודע שהוא השונא של אותו אדון, מחליט לבוא לסעודה. אותו כרגע אפשר לדון לקו זכות, כי הוא מתרגש, הוא אומר, אולי האדון רוצה לעשות איתי שלום, איזה כיף. הולך, קונה בגדים מיוחדים לסעודה המשקיע, כדי שיהיה לו כסף למשתה הזה, למסיבה הזאת, ומגיע. קמצה, שהיה אמור לקבל את ההזמנה, וידע, כי כולם ידעו בירושלים, לא הייתה כל כך עיר גדולה עד אז, וידע שיש משתה לחבר הטוב שלו, אבל הוא לא קיבל הזמנה. אז הוא לא בא, אם הוא לא קיבל מספיק את הכבוד הראוי, כדי להגיע למשתה. הוא לא מברר, אולי הייתה תקלה, אולי הזמנה לא הגיעה אליי, אבל זה חבר טוב שלך. למה שלא תבוא לשמח איתו? לא, מה פתאום? עכשיו, ברור שאפשר להבין שאולי באמת לא נעים, לא מזמינים אותי, אני לא באה לאירוע, ברור. אבל אפשר להגדיל ראש. אפשר, אני זוכרת שעשיתי פעם אירוע, וכאילו, אתם מעבירים הזמנות בוואטסאפ, מישהי אחת לא קיבלה הזמנה. והיא הגיעה לאירוע. כל כך שמחתי. אמרתי לה, תודה. תודה שלא חיכית להזמנה. שבאת גם בלי הזמנה. איזה מתיקות. איזה... וואי, אין לי מילים בכלל. כל כך שמח אותי. ובכל אופן, קמצה לא מגיע, כי הוא לא מגיע. נגיד שגם אותו אפשר לדון לקו זכות. אבל גם הוא יכול להשתפר. כי עובדה שהמדרש אומר שעליו, על מעשה שלו, על קמצה ובר קמצה, חרבה ירושלים. זאת אומרת, כנראה זה שהוא לא בא, זה לא כל כך תמים. והאדון
מסתובב לו במשתה, בשמחה, אומר שלום לכל האורחים שלו, והנה הוא מגלה שיושב שם השונא שלו. האם זה יכול לקרות גם לי, שאיפשהו מישהו שאני לא אוהבת נכנס במקום שאני לא רוצה שהוא ייכנס? אולי. ואז הוא מבקש ממנו, אומר לו, מה אתה עושה פה? תקום. אז הוא אומר לו, אני מבקש ממך להישאר בשקט. אני אשלם על האוכל שלי. הוא אומר לו, לא, אני לא מסכים. הוא אמר את זה קצת יותר קשוח ממה שאני עושה. ואז הוא אומר, אני מתחנן, אני אשלם את כל האוכל של כל מי שיושב כאן בשולחן. זה כאילו כמו להגיד שאני לא יודעת כמה אני... זאת אומרת, זה בשביל ברקמצה להגיד דבר כזה, זה למשכן את כל החיים שלו. והבעל הסעודה לא מסכים. הוא אומר לו, אני אשלם לך עבור כל הסועדים. והוא לא מסכים, והוא צועק עליו, אומר לו, קום, קום, תצא. וכל האנשים שרואים את הביזיון ותלמידי החכמים שותקים. כי מה, אני אסתכסך? מה, אני אכתוב בפייסבוק שלי שכאילו, לא, כולם יקומו עליי. לא, לא, אני אשאר, איך אומרים, מהאום, בינלאומית. אני לא אגיד מה דעתי על העוול שנעשה. לא, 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 אני איש שלום, אז שתקו. ובר קמצא כל כך כועס, כל כך כועס שהוא מוכן לשרוף ולפגוע ולהחריב ולהלשין ולסכסך. ואנחנו שומעות את הסיפור הזה עכשיו כולנו בפעם המאה, ואנחנו אומרות מי השם, ואנחנו יודעות שתגידו מי השם, תכתבו מי השם. מי אשם בחורבן ירושלים? מי אשם בכל העלילה הזאת? מה אתן אומרות? כולם. כולם אשמים. קמצא, הוא בר קמצא, בעל הסעודה, החכמים. כולם. כולם אשמים, ובטח שהשליח. כולם אשמים. אני ברכתי לפני. אז כולם אשמים, ומה היה יכול לפתור את העלילה? נגיד היינו מגלגלים את הגלגל אחורה, היינו חוזרות לאותה תקופה, מה היית עושה כדי להציל את הסיפור? כל אחת תגיד, מה היא הייתה עושה? מה היה פותר פה את הסיפור? משהו מאוד פשוט, מאוד פשוט. מה היה? שחכמים היו קמים ומדברים, זה היה עוזר? אולי. מה היה עוזר? מה היית עושה? עכשיו מחזירים אותך אחורה בזמן כדי לתקן את ההיסטוריה. מה שהיית עושה אחותי, זה מה שתעשי היום. אני חושבת שמה שהיה מרגיע את כל העלילה, זה לתפוס את בר קמצא, ולפני שהוא רץ אל הקיסר, ויגיד לו, מה קרה, מותק? מה קרה? ואז הוא אומר, ביזו אותי, ביזו אותי, ותלמידי חמיש עתקו. מה אתה אומר? באמת? תגיד לי, תספר לי עוד. ולהקשיב, ולהקשיב, ולהקשיב לו. ויגיד לו, אתה צודק, ומאוד כואב, אני איתך. מה אני יכולה לעשות כדי להקל על הלב שלך? מה אתה צריך ממני עכשיו? אחרי שעה של הקשבה. יש סיכוי שזה היה מרגיע והיה מונע את חורבן בית המקדש. זה התיקון של חודש אב. לשמוע, להקשיב. אני בוודאי לא מסכימה עם בר קמצא, אני חושבת שהוא חוטא, שהוא מחריב, שהחטא שלו הוא לעולמי עד, שהוא פושע. אבל אולי הלב שלי והלב שלך אני מצליח להרגיע אותו. ההקשבה, בלי לשפוט, רגע, אבל זה, אבל להתחיל להגיד מה סביר ומה לא סביר. עילת הסבירות, שאף חצי במדינה לא יודעת מה היא. לא, לא עילת הסבירות. לא על זה אני רוצה שנדבר. זה בכלל לא מעניין, לא הבנו. אני רוצה, השם רוצה,
שנהיה עסוקות ונדבר על עילת העילות. עילת העילות, על זה, עליו. מי זה עילת העילות וסיבת הסיבות? הוא, אבא, עליי תדברו בחודש אב, על האב. לא על עילת הסבירות שחצי מהמדינה לא מבינה, שלושת רבע המדינה לא מבינה מה זה. לא מה סביר ומה לא סביר, ועל מה מותר להפגין ולא להפגין. זה לא מעניין. לא הבנו? זה לא מעניין. באמת זה לא מעניין. זה נראה כאילו, ברמה של הפשט, כאילו זה הדין. אבל אנחנו חיות בפרדס. בואו נרד אל הסוד. פשט, רמז, דרש וסוד. בואו נרד אל הסוד. ונהיה עסוקות ונדבר עם אנשים על עילת העילות. על השם יתברך. נעיז. לדבר על זה. זה כל העניין. האם אני עסוקה בעילת הסבירות או בעילת העילות? וזהו, וזה בונה וזה מחריב. טוב, אז הבנתי שזה מה שאני צריכה לעשות. כלפי עצמי, שמה ישראל, כלפי כל מי שקרוב אליי והשם מזמן לי, שיהיה קרוב אליי. ומאוד מאוד בא לי להקשיב לה, אבל לא, השם זימן לי אותה. מאוד בא לי להקשיב לו, והשם זימן לי אותו. למי שהשם מזמן לך בעולם, תקשיבי. עם העיניים, עם החיוך, תהי כולך אוזן. חודש אב, כולך אוזן. זה לא פעם ראשונה שאני אומרת את זה לעצמי, וזה לא פעם ראשונה שאני אומרת את זה לך. אומרת את זה לך. נכון? נכון. ואז, אחרי שאני אהיה שומעת ואני אהיה כולי אוזן, כל האיברים שלי, כל התנועות לב שלי, כולי אוזן, כי אדם מרגיש אם אני באה לחנך אותו, אני באה להקשיב לו, אז גם אני יכולה לבקש מאבא בתשעה באב, שתשעה לתפילתי. זה אותם אותיות, תשעה ותשעה. תשעה לתפילתי. אבא, תקשיב. ביום הזה של תשעה באב, שאנחנו בעזרת השם ניפגש, נשב כולנו על המקום, על כאילו על, על איך אומרים, שלושה תפחים מעל הרצפה, מקום מאוד מאוד נמוך. כן, נרד לשבת במקום הנמוך הזה. נהיה באבל. אני ראיתי את סבי זכר צדיק לברכה, רב מרדכי אליהו. עד תשעה באב האחרון שלו כאן בעולם הזה, הוא ישב נמוך על הקרקע בתשעה באב. לא אמר, אני הרב הראשי לישראל, אני מכובד, אני בן 84, לא. הוא ישב, כופף, הוא התאבל. הוא ירד למטה, הוא דיבר מהמקום הזה, משם הוא צעק, משם הוא הרים תפילה. אהובות שלי, בואו נרד כולנו בתשעה באב ונשב על הקרקע. לא ממש על הרצפה, אלא על כמה טפחים מעל, אבל דבר נמוך, גם לישון, את יכולה לקחת את המזרון ולהניח על הקרקע. ואם המזרון שלך לא יכול לרדת על הקרקע, קחי אבן. קחי אבן, שימי לך מתחת לקרית. אל תשני בנוח. אל תשני בנוח בלילה הזה. איזה רע אני? נכון, כי גם לעצמי אני עושה את זה. כי אנחנו חייבות להקשיב ליללה ולבכי של אבא. הוא בוכה. שכינה בוכה. כך כתוב בכל המקורות. אז אני שומעת אותך, אבא, גם. ואני יורדת, וביום הזה אני לא עושה מלאכה, ואני לא עובדת, רק אם חייב אותי, אם אני אחות או רופאה, או שזה מקצוע שחייב, אבל אם זה כל עבודה אחרת, אל תעבדי בתשעה באב. אל תעבדי. אני לא מסדרת את הבית עד חצות יום, עד רבע לאחד. לא נוגעת, לא מזיזה, כלום. לא עושה לי שום דבר שעושה לי טוב. יושבת כמו אבלה, לא כמו אבלה, על זה שעדיין אין בית מקדש, בית מפגש. ועוד על עוד דברים. אנחנו ניפגש בעזרת השם, כמו שאתן יודעות,
בתשעה באב, בשידור, ואנחנו נעשה את מה שצריך לעשות באותו יום, מה שהשם ירצה מאיתנו. בשידור הזה אנחנו גם נפגוש דמויות שכדאי מאוד לשמוע את הדיבור שיוצא להם מהאבלות, את הרב שמואל אליהו, אבי מורי, את הנשיא הרצוג הצדיק, את הרב גרוסמן, ודמויות של נשים מדהימות, מדהימות, מדהימות. כל אחת עברה משהו בחיים שלה, ומתוך הדיבור הזה היא תדבר. האמת שרציתי שכולכן תדברו, זו האמת. אם היה אפשר, כאילו יש איזה רצון לשמוע, לבבות, לשמוע. וגם בכנס הזה בתשעה באב, אנחנו נשב על הקרקע, קרוב לקרקע, אנחנו גם נעשה תרגיל, אנחנו גם נצעק, אנחנו גם נתפלל. אנחנו נהיה ביחד, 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 ביחד. כדי שזה יהיה כבר תשעה באב, צום האחרון. אז אמרנו שאנחנו מתאמצות להיות שומעות, לב שומע. עמוק, עמוק, עמוק. אני רוצה להגיד לך משהו על הלכות תשעה באב לפני שאני ממשיכה. הלכות תשעה באב, זה הדרך המדויקת להביא את הנפש למקום המדויק ביום הזה, זה ההלכות. אני אסביר. כמו שאני לא יכולה להסביר למישהי כמה זה מנקה לטבול במקווה, עד שלא תטבול במקווה, זאת אומרת, אני יכולה להסביר. אבל התחושה הזאת של הטבילה במקווה, שאת כאילו כמו תינוקת, כמו עובר, ואת עוברת שוב פעם, את יורדת למים של העולם, ואת יוצאת, והתחושה הזאת, אין לה מילים, אין לה מילים. אז מכיוון שאין לה מילים, אז היא צריכה לעשות את המצווה כדי להבין מה אני מדברת. כמו שאני לא יכולה להסביר, מה זה שבת? עד מישהי שקונה את מצוות השבת, מתאמצת עליה, רק אז היא תבין מה זה שבת. והיא נפש. ככה, מה זה להתאבל? מה זה להיות שותפה לכאב של השם? כואבת באותו יום את כל הכאב שאני יודעת ושיש לי בלב, זה היום לכאוב. אחותי היפה, אני אגיד לך מה אני עושה, וגם זה מה שנעשה ביחד בתשעה באב. אני יושבת וכותבת כל מה שכואב לי. כל מה שכואב לי. כואב לי שאת לא נשואה. כואב לי שהתגרשת, כואב לי שכואב לך עם בעלך, כואב לי שבעלך בגד בך, כואב לי שחסר לך בפרנסה, כואב לי על סיפורים של בריאות, כל מה שכואב לי. אני אשב בתשעה באב ואני אצעק אל השם, עלייך, עלייך, על כל עם ישראל וגם עליי. זה היום של לכאוב, להיות באבל. אבל כדי להיכנס באמת למקום הזה, וממש להיות שם עד הסוף, אני צריכה לעשות ההלכות. אני אלבש נעלי גומי. אם אני יכולה עצום, אני עצום. אני בטח שלא אשמע מוזיקה, אני לא אנקה את הבית, רק מחצות יום. אני לא אקרא תהילים כי זה משמח. אני לא אגיד שלום, כי אני כל כך אוהבת להגיד שלום, וזה כל כך משמח אותי. אז אני לא אגיד שלום. כמובן שאסור, תשמיש המיטה, צריך להפריד מיטות, ממש אסור לגעת בבעל, ממש זה יום שכאילו, ממש צריכים, נוהגים בו, ממש כאילו אנחנו אסורים. יש עוד איזה הלכה שפספסתי? נראה רגע. אני חושבת שאמרנו את הכל. פשוט להיות שם. רק אם אני אשב סמוך לקרקע, ורק אם אני אלבש נעלי גומי, ורק אם אני אלבש בגד שהוא לא מכובס מהארון, ורק אם אני אשב ואכאב,
אני ארג... הנפש שלי תרד למקום הנכון, ומשם היא תצעק. ואני אסכים להיות חסרת אונים. ואני אסכים להיות בחוסר שליטה. ואני אסכים להתאבל. כי אני יודעת שהפכת מספדי למחולי. מי שמתאבל על ירושלים, מי שמתאבלת על כאב, מי שעומדת בחוסר אונים מול החוסר אונים שהיא חובה, היא אומרת, אבא, תיכנס. המלוכה והממשלה לחי עולם, אתה, זה הכנה לחודש אלול. קח כל, הכל, הכל, הכל שלך, הכל שלך. האמיתי, לא מהפה לחוץ. אמיתי, אמיתי, להרגיש את זה בגוף, בכל ההוויה, תקבל אחר כך אור גדול. ממש. זה נכון על כל דבר בחיים. דיברנו על זה גם שיעור שעבר, שאני מוכנה לעמוד, זה גם עבודה, זה ממש גם מרפא טיפולית, שאני מוכנה, אני בחוסר אונים, אני אומרת, בחוסר אונים. תעמדי עם זה. תקשיבי, בחוסר אונים. תודי. לא צריך להיבהל מחוסר שליטה. לא צריך להיבהל מחוסר אונים. להיות, וזה עובר. ומגיע אור חדש. למה אני מעיזה לעמוד שם? כי אני יודעת שיש מי ששולט, יש מי שמחזיק את הכל, אז אני רגועה. גם ילד שמשתולל ומרביץ ועושה בעיות, הוא מעיז לעשות את זה. כי הוא יודע שיש מישהו שם שמחזיק את הסיפור, את הסיטואציה. כי ברגע שלא, זה לא. הוא יודע שמישהו מחזיק, אז הוא יכול להשתולל. זה הסיבה, זה גם מה שקורה בכל הרבדים. אני יכולה להגיד לכם, בעניין אחר רגע, שנייה, אני פחות רציני. אני כידוע נעזרת בילדים שלי בכל התפעול של הבית, כל אחד יש לו תפקיד. באמת, אין מה לעשות, אמא לא יכולה, לבד. אז פעם אחת, יש לי איזה ילדון, אחד מהחמודים שלי, שהוא, כשצריכים עזרה, הוא מתחפף לו. כאילו, הוא נעלם איכשהו לא מוצאים אותו, והוא מגיע כשהכל כבר מסודר. ופעם אחת היה, לא מזמן, אולי סיפרתי לכן את זה, שהגדולים שלי לא היו בבית, כל אחד היה במקום אחר. ואני את חיי תליתי בילדי בן בכיתה ג' הוא היה כאילו הכי גדול בבית, באותו רגע. ושבת נמתה להיכנס, ואין לי את הגדולות שלי שמסדרות לי את הכל ואת הבן שלי. ואמרתי, טוב, אמרתי, רחלי, תיקני, כאילו, השבת הבית לא מסודר, כאילו, כמו שאתה אוהבת כזה, לא יהיה. כאילו, ככה תהי בנחת, תהי בשמחה. אז מה? אז, בקיצור, קצת התבאסתי, אבל אמרתי, בסדר, הכל בסדר, אלוקי, זה מה, אני אהיה בנחת. בקיצור, אני יורדת, אחרי שאני מתקלחת, אני יורדת לסלון, ואני רואה שהסלון מבריק נקי, כאילו הבת שלי הגדולה סדרה אותו. אני אומרת, וואו! זה בדיוק כמו ששירה לי מסדרת, כאילו זה מה שיצא לי כזה, וואי, מי עשה את זה? אז הוא אמר לי, אז הבן שלי בא ואומר לי, אני? אז אמרתי לו, מותק שלי, וואי, אני כאילו באתי להגיד שאני לא, כאילו, כזה, לא יודעת אם אני לא עוצה מפה שלי כזה. אני לא אגיד שאני לא מאמינה שהוא יכול, הרי הנה הוא יכול, אבל כן, זה כזה מפתיע. אז אמרתי לו, וואי, מה זה אומר? מה זה אומר עליך מרדכי? אז הוא אמר, במקום שאין איש, תהיה איש. ככה הוא אמר. הוא אמר, זה בדיוק כמו זה, במקום שאין איש, תהיה איש. ואני כמובן התמוגגתי עד, לא רק מזה שבת מסודר, אלא שהוא הבין את הקטע. ואז, כאילו, אמרתי לו, זה מדהים, מותק שלי, חיבקתי אותו, אמרתי לו, וואי, איזה הבנת הלב יש לך לאימא. זה מדהים ששמת לב לזה, ואיזה כיף לי, ממש הייתי בהתרגשות גדולה. טוב. הגדולים חזרו, ושוב פעם הבית התבלגן, ושוב פעם צריך לסדר אותו, ופניתי לעזרה, ואז אני באה למרדכי, ואני אומרת לו, מרדכי, במקום שיש, שאין איש, תהיה איש, בוא תעזור לאמא. אבל הוא בא ואומר לי, אבל יש פה איש. אמרתי לו, אבל צריך את האיש, כי התחלתי לדון איתו, אבל צריך גם אותך. לא הועיל, כאילו הוא הבין שיש מישהו שמחזיק את הסיפור והגדולים, והוא חזר לו לסורו, כאילו אלק לסורו, כאילו הוא חזר לו להיות הילד הקטן. הוא אמר, כשלא יהיה איש, אמא, אני אהיה איש, אל תדאגי. זה מצחיק זה. אבל זה משהו מאוד מאוד עמוק, עמוק ופלאי בעיניי, ומתוק מדבש.
שזה העניין הזה. למה סיפרתי לכם? זה היה בלי, אני כבר לא זוכרת. עוד אני אזכר, וואי. למה סיפרתי לכם את זה? עומת אני זכר, בכל אופן, המקום הזה שבעצם, שיש ידיעה פנימית שמשהו מוחזק. זאת אומרת שמשהו מוחזק, אני, כמו שהילד שלי הצעיר, הבין שמישהו מחזיק, אז הוא יכול כאילו לאפשר לדברים כאילו לשוט כזה, והוא לא צריך לקחת, לא צריך להחזיק שליטה. זה אותו דבר, זאת אומרת, זה לשני הצדדים. גם לצד הזה שאני יכולה לפעמים להרפות ולהסכים להיות בחוסר שליטה, וגם להסכים לראות תמונות מהחדשות שמראות חוסר שליטה, ולהישאר בשיביתי, כי אני יודעת שיש מישהו שמחזיק, ועוד מעט כל הבית, כל המדינה תהיה מסודרת. כאילו, ידיעה עמוקה מאוד שיש משהו שהוא מוחזק ומסודר. ולכן אני יכול לפעמים לעמוד, וזה באמת סוד מאוד מאוד גדול, בכל מיני עניינים, כמו שאמרתי לכם, גם בטיפולי, שאני מודה בחוסר עונים שהייתי בחיים שלי, במקומות מסוימים, אני מודה שהיה שם חוסר עונים, ואני לא עוצמת עיניים, אני לא בורחת, ודווקא זה הידיעה וההסכמה וההודעה על המקום הזה, דווקא מגלה אור חדש, ומגלה בעצם תפקוד, את התפקוד של מי שמחזיק את הספינה, מי שמחזיק את כל העלילה, שהוא עילת העילות. השם יתברך. עכשיו, בעצם רציתי כאילו, בוא נראה, יש לנו עוד זמן, בעצם לגעת בפרשה, להגיע אליה, וכאילו, אני שאל לי כזה, חוסר עונים כזה, פשוט פתחתי את ספר התחומש, פתחתי את החומש, והתחלתי לקרוא את התורה, והרגשתי שהקריאה בתורה פשוט קוראת אליי ומרגיעה אותי ועושה לי ממש טוב. גם, אני לא לגמרי יודעת להסביר מה בדיוק עשה לי שם טוב, אבל רק לקרוא את הפרשה אסף אותי כל כך, וכל כך הרגשתי את מה שאנחנו מדברות עכשיו, שיש מישהו שאוסף ומחזיק את התמונה. ואני מרגישה שבתוך עשרת הדיברות שיש לנו בפרשה, פשוט יהיה שמה עשר עצות זהב, עשר דיבורים, כן? עשר עצות זהב שבעצם יגרמו לי ולך לצאת מגלות לגאולה, מחורבן לבניין, מפילוג לאהבה. עכשיו זה ברור. אבל אמרת עצמי, מה קשור עשר? עכשיו אנחנו, תביאו לי עשרת הדיברות בשבועות, כאילו, אין בעיה, אני מוכנה ללמוד, אבל מה עכשיו? זה לא מתאים ללמוד עשרת הדיברות. והרגשתי כל דיברה שקראתי, שהיא פשוט בול, היא פשוט מעבירה אותי מסע, ואני רוצה לתת לך מזה. דבר ראשון, דיבר ראשון. ואלה הדיברות שאני רוצה לדבר. לא לדבר עילת הסבירות ולא לדבר, לעשות העולם נקי. לדבר בעולם את עשרת הדיברות, זה ינקה את כל המציאות. זה ירפא את כל המציאות. דיבר ראשון, ועכשיו אנחנו נעבור על זה, ותראי איך כל דבר הוא עמוק בנפש, מעביר אותך תהליך. אנוכי השם אלוקיך. אנוכי השם אלוקייך. אני רוצה להגיד לך אחותי היפה. שאת חייבת ללמוד להתחבר לנקודת האנוכי, נקודת הנשמה שלך, לא להיות אנוכית בקטע השלילי, אלא במקום הנכון, כי לפעמים כדי לצאת מארץ מצרים בחיים שלך, ממקום שאת צריכה לדבר את האנוכי שלך, את מה שבאמת את רוצה. כי אם תגידי, וואי, לא נוח לי לעזוב כאן, לא נעים לי לעזוב את פרעה, התחייבתי לעבודה הזאת, לא נעים לי,
כבר אמרתי את המילה שלי. אז מותקלה, אם תהיי בלא נעים לי ובלא נעים, כבר אמרתי את המילה שלי, תשארי במצרים. לא, אני לא רוצה שתשארי במצרים. אני רוצה שתהייך בחירות. אז אנוכי השם אלוקייך, אשר רוצתיך, אנוכי השם אלוקיך, שרוצתיך מארץ מצרים, את חייבת להיות מחוברת לשליחות שלך כאן בעולם ולקול שלך ולהיות קשובה לקול שלך הפנימי, ולא רק להגיד, לא, אני לא מפסיקה עבודה באמצע. אם את לא מפסיקה עבודה באמצע, אם את נמצאת בסיפור הזה, אם את כלואה לאיזה פרעו, את שרי, את שרי שם, נעים לך. לא נראה לי שנעים, אז תישארי שם, כן? לפעמים השיקולים שלנו בחיים, לעשות דברים מסוימים, הם כל כך לא הגיוניים, והם כל כך משועבדים, כל כך. ואם את רוצה לצאת מחורבן ומכאב ומפילוג, ואת רוצה, את רוצה לדחוף את עצמך ואת את העם שלך למקום של גאולה, נכון שאנחנו רוצות? שלב ראשון, אנוכי, השם, אני האלוקים שלך, ותתחברי לנקודת האנוכי שבתוכך, תקשיבי לשם, ותבדקי מה הצורך שלך, מה יעשה לך טוב, ולא כל הזמן לספק טוב ולרצות טוב לכל העולם. נשמע שאני מחנכת אתכם להיות אגואיסטיות, אבל לא. זה לא אנוכיות שלילית. זה מקום של להיות קשובה לנשמה שלי, לשליחות שלי, ליעד שלי, למה שהשם מאיר בי. ולא כל הזמן לתת חשבון לכל כך הרבה עולם חיצוני. אלא פשוט לחיות בחירות נשמתי. לא יהיה לך אלוקים אחרים על פניי, לא יהיה לך אלוקים אחרים על פניי. את לא עובדת אצל אף אחד אחר. הבוס היחיד שלי, הבוס היחיד שלי, ולא רק מהפה לחוץ, בעזרת השם, רק השם יתברך. אבא שלי, המתוק. יש מקומות שאת מועסקת, שיש לך איזה בוס בעבודה, ובעצם הוא כן מכתיב לך כללי עבודה, אין בעיה. אבל שזה יישאר רק בתחומי השיפוט שלו, ושלא ייכנס לך לחיים הפרטיים. הרבה פעמים בוסים באיזשהו, כאילו מתחילים לגרום לך להחליט החלטות גם בתחומים שלא קשורים לעבודה, גם בתחומים שאין להם זכות להתערב, איכשהו הדמות שלהם, או בגלוי או בסמוי, כאילו גורמת לך לעשות דברים. והם הופכים להיות כמו אלוקים שלך. מה, אני אבריז לו? מה, אני כאילו זה? מה, אני מתחילים להיות לך כמו אלוקים אחרים. לא יהיה לך אלוקים אחרים על פניי. כי אם יש לך אלוקים אחרים על פניי, זה חורבן. זה כאב, זה מפרק. את רוצה גאולה? גם אני רוצה. רק הוא. רק הוא, כל החלטה, רק הוא, נתאמן על זה. אוקיי? Okay? יש גבולות מאוד מאוד ברורים באיזה תחום אני נשמעת לכללים של הבוס והבוסית שלי בעבודה, ובאיזה תחום אין לאדם גישה להיכנס. פשוט, להיות בחירות, שימי לב לנקודה הזאת. כי כשאני נותנת לאנשים להיכנס למקומות, שזה לא המקום שלהם, שזה נכנס למקום של החירות שבי, אז אני יכול להיות שם פירוק, יכול להיות שם חורבן. ואני לא רוצה את זה. ולכן, השבת והשבוע, השם יקרא באוזנינו ובכל הארץ יקראו את עשרת הדיברות. כי זה מה שינחה את עם ישראל. יש מגילת העצמאות, זה יפה מאוד. יש דמוקרטיה, זה גם יפה מאוד. יש עשרת הדיברות. וזה מה שמנחה אותנו. יופי. לא יהיה לך אלוקים אחרים על פניי? יופי. לנשום. לא תישא את שם השם אלוקיך לשווא. לא תישאי את שם השם אלוקייך לשווא. איפה עוד בתורה כתוב לשווא? איפה עוד כתוב לשווא? כתוב,
הנה, איפה זה? שב לכם משכימי קום, אוכלי לחם, העצבים, העצבים. שב לכם משכימי קום, חווה לכם אותם אנשים שאתם משכימים לקום לעצבים, לאומס, למריבות, להתערבבויות. שב לכם, אל תקומו. בשביל מה אתם קמים? לבזבז? לאכול לחם של עצבנות, של אומס, של מריבות? לא. לא בשביל זה אני קמה בבוקר. לא בשביל זה. נכון, מה המשקה שלי? לא תשאי את שם השם אלוקייך לשווא. את שם השם. את גילוי של שם השם, את יודעת? את מרגישה? אל תבזבזי את האור שבך ואת האנרגיות שבך לשווא. אל תפזרי את הכוחות שלך ותבזבזי את הזמן שלך על דיבורים שמרוקנים אותך, על מערכות יחסים שאת לא צריכה להתערבב בהם, על חדשות שאת לא צריכה לראות. את מלאת אור השם, את גילוי של שם השם. תשקלי נכון, האם את מביאה את שם השם שבך לחורבן, לפילוג, ללחם העצבים, לעצבות, לעצבנות, לאומס, או לגאולה, לאור, לאהבה, לחיבורים. לא תשאי את שם השם אלוקייך לשם. אסור לבזבז את הכוחות שלנו, את השמחה שלנו, להיות במקומות לא נכונים, בהודעות לא במקום, בעולמם של אחרים, לא. יש בך אור, ותפני אותו למקום הנכון. ולכן, אני שומרת על ההרגש הפנימי שלי, ואני בוחרת ממה להתרגש וממה לא. מה מציף אותי ומה לא. מה נכנס בפנים ומה לא. עוד כמה זמן יש לנו בערך? כתוב בספרי החסידות שאדם מרגיש המון מאמץ כשהוא מרגיש, המון מאמץ, המון שחוויית החיים שלו היא אומס. אז הוא לא חי נכון. הוא לוקח על עצמו יותר מדי. לא עלייך המלאכה לגמור. תשקלי נכון לכאן מופנה את האנרגיה שלך. לכאן גילוי שם השם שבך. מופנה ושזה לא יהיה לשווא. דיבר הבא, זכור ושמור את יום השבת לקודשו. תראי איך כל דיבר הוא פשוט משחרר אותי מהחושך אל האור, מהחורבן לבניין. זה פשוט מדויק, הפרשה הזאת עומדת בדיוק לימים האלה. שבת היא נמצאת כל שבוע. ואני צריכה ללמוד למצוא את השבת. בתוכי. אדם יכול לשמור שבת כהלכתה, אבל שבת אין לו. אין. תשבי. שבת. תשבי. שבת זה בעצם נקודת השלום שבתוכי. ההסכמה לפעמים לנוח ולשבת. אל תדאגו, יום אחד עוד נחזור לפתיחת הלב שהייתה לנו. אם אתם זוכרות, לפני הלידה. אז היינו נפגשות ביום שישי ככה, להיכנס לשבת בנחת, בעזרת השם, אנחנו נחזור לזה. שהשם ייתן כוח. שבת שלום בתוכך. כשיש לי זכור את יום השבת, זאת אומרת שאני זוכרת את נקודת השבת, הפשוטה, האינטימית, המנוחה, שיש כזה מקום בתוכי שהוא פשוט שבת, שהוא פשוט פנימי, שאני זוכרת את זה, אז אני אצליח לשמור את זה. זה יכול להיות, אני יכולה לעשות נקודות של שבת באמצע יום חול. אני עושה לי רגע, ולפעמים אני לא עושה לי את זה, אז השם משבית אותי. כדי שאני אלמד להיות, לעשות הילוך של שבת, במיוחד אנחנו, הדור שלנו, שאנחנו כבר בסוף האלף השישי, כבר עוד רגע, כאילו השבת של העולם נכנסת, כמו ביום שישי, ממש ברגעים לפני שבת, אנחנו צריכות ללמוד לפעמים, להוריד הילוך, להוריד קול,
כדי לעבור נכון את המעבר הזה בין החול הכל, בין יום שישי לשבת. יופי, כבד את אביך ואת אמך. וואו, כבד, כבד לכבד. כבד לכבד. איך הכיבוד הורים, תגידי לי, איך הכיבוד הורים בונה אותי? ואיך חוסר כיבוד הורים עלול להחריב חס ושלום? כל אחד יש לו הורים שונים, כל אחת יש לה הורים שונים. איך את יכולה להגיד לי לכבד הורים? את יודעת מה התמודדתי? את יודעת מה אבא שלי עשה לי? את יודעת מה אמא שלי עשתה לי? את יודעת מה הם עשו אחד לשני? איך את יכולה להגיד לי לכבד? נכון. הדבר הכי הכי חזק, בכבד את אביך ואימך, זה בעצם לכבד אותם, זה בעצם דבר ראשון, לשמור את המקומות המכובדים שלהם בתוכי, וכמו שאומרים דבר שני, לכבד את הבית, זה הכוונה לכבד את הבית עם המטטה, הכוונה לטטה את הבית, לנקות את הבית, אז כמו שאני אומרת, לכבד את הבית, בכוונתי, אני לא אומרת כי זו לא השפה שאני משתמשת, אבל יש את זה בעברית, לטטה, לנקות את הבית, תכבדי את ההורים, תנקי את הקשר איתם. את תיבני מזה, את תגאלי מזה, הזוגיות שלך תיבני מזה. כמה אור יבוא לעולם. כבד את אביך ואת אמך, לשמור את המקומות הטובים שלהם, המכובדים שלהם בתוכי, ולכבד אותם, לנקות את הקשר איתם, לנקות את כל מה שעמוס שם, לשחרר. כמה טוב יבוא. לא תרצח. לא תרצח זאת בקשה, זה ציווי, כאילו אל תהיה ירפדית, אל תרצחי אנשים. נכון? אני חושבת שאנחנו דיברנו על עשרת דיברות האלה, ואני מרגישה ששוב פעם, אני מרגישה צורך לדבר עליהם. לא לרצוח, לא לשתות את הדם של אנשים אחרים, לא לרצוח מערכות יחסים, שבעצם קשרים שכבר היו טובים, לא לפגוע בהם. לא לגרום להם שם לדמם. אשרי האיש שלא הלך בעצת רשעים. אל תגידי, נגמר האשראי, כבר לא נותנת לך מקום בקשר הזה. אין לך מקום אימא עוד בעולמי. הצרופה, נגמר. לא מומי שלי. לא תרצח, אל תרצחי, אל תגמרי, אל תמיתי. שום דבר. לכל מערכת יכולה להיות התחדשות. אולי בווריאציה אחרת, אולי בהקשר אחר, אולי בווליום אחר. בסדר, אין בעיה. אבל לא לגרום לדברים לדמם אצלי. כן? אבל תגידי, איך זה כבר מדמם? כאילו, מה לעשות? אז אני אשתדל לא לשתות את הדם של אנשים שאני אוהבת. לא לפגוע בהם, לא להקנית אותם. כן, לא לרצוח. אם זה כתוב, כנראה שצריך להיזהר מזה. וכשאני נזהרת לא לרצוח ולא לשתות את הדם, לא של עצמי ולא של הזולת, תבוא גאולה. אפשר עוד להרחיב על זה הרבה, איפה, איזה מקומות אני כאילו בלי לשים לב, שותה את הדם. זה לא נעים להגיד את זה. כאילו מה, אנחנו אנשים אינטליגנטיים, טובים, כאילו מה, אנחנו שותים דם, אנחנו רק טוב עושים. זה דק, זה ממש דקה, כאילו בלי לשים לב, אני לוקחת חיות, אני לוקחת את החיות ממי שנמצא לידי בלי לשים לב. ולפעמים יכול להיות במשפט שאני זורקת לאחד הילדים, או לבעלי, או למישהו, כאילו בלי לשים לב, אני מושכת את החיות. ולא, לא תרצח. צריכה להיות מעניקת חיים. מביאה חיים גם לעצמי. לא תנאף. לא תנאף. לא תנאף. כמו התמנון, ידו בכל ויד כל בו. לא תנאף זה
קודם כל, בפשטות זה בגידה. זה בעצם להרוג את הלב. זה מאוד מאוד דומה בעיניי ללא תרצח, כי מי שנועף הוא רוצח. זה קורה כאשר אדם, מתי אדם נועף? כשהוא חושב שכוחות החיים שלו נמצאים בזולת. ולכן הוא בא לקחת ממנו כוחות חיים. זה בדיוק כמו רצח. מה זה רצח? שאני לוקחת את הכוחות חיים של הבן אדם כי אני זקוקה לכוחות חיים שלו. אני לוקחת ממנו? לא. אני צריכה להבין שכוחות החיים שלי נמצאים בתוכי. אותו דבר ממש בלא תינף. אני, התיקון של המקום הזה, הרי לא תנאף, זה שיח חורבן, ולא תרצח, זה שיח חורבן. שיח חורבן זה ללכת לקחת כוחות חיים, לשאוב כוחות מאחרים ולהמית אותם. ההבנה שכוחות החיים והאור והאהבה בתוכי. הרי גבר שיודע, לדוגמה, שאהבה בתוך הבית שלו לא יצא החוצה. שכוחות החיים הם בתוכו, אל תלך לשדות זרים. זה בתוכך, תמצא כוחות חיים בעצמך, יש לך נשמה גדולה. וגם אני, גם אני, גם לי כתוב, גם אליי התורה קוראת, לא תנפי. אל תחפשי כוחות חיים במקומות זרים, יש בך מעיין אינסופי. פה, יש בתוכי אהבה, יש בתוכי אהבה. לא תגנוב, מי גונב? מי גונב? תגידו, מי גונב היום? לא תגנוב. זה בדרך כלל קשור למקום של הילד או הילדה בתוכי. מי גונב? כאילו, כביכול, כאילו ילדים גונבים. כמובן, חס ושלום, ילדים לא גונבים. אבל זה כאילו מעשה ילדי. כאילו, מה זה לגנוב? זה בעצם, במקום לעמוד על כיסא ולהגיד מה אני צריכה, אני רוצה בובה, אני רוצה אהבה, אני הולכת וגונבת. אהבה. אני הולכת וגונבת. אני מרגישה כאילו אני גונבת, צריכה לגנוב יחס. אני צריכה לגנוב משהו שאני צריכה. כאילו למה זה קורה? כאילו נעים לי לקום ולהגיד, אני זקוקה לזה. אני צריכה. תתנו לי את מה שאני צריכה. אז כשאני לא מעיזה לעמוד מול, נגיד, בן זוג שלי, או מול הילדים, ולהגיד מה אני צריכה, אני מתחילה, תשימי לב, זה מאוד כן להגיד, אני מתחילה לגנוב את מה שאני צריכה. כי לא דיברתי את זה. אז התחלתי לגנוב את זה. מנסה לגנוב את זה בכל מקום, כמו ילדה. וזה כואב, זה כואב, זה חורבן. אני יכולה לקום ולהגיד, חסר לי. זה חסר לי. ואני צריכה שיהיה מספיק אמון ולבנות אמון שם כדי שאני אוכל להגיד. זה חסר לי. אני זקוקה לזה. בנות, אני משתפת אתכם תמיד ואני, זה כאילו כבר, אני כל פעם שאני צריכה שבעלי יגיד לי, את יפה, את מהממת, תודה רבה לך. אני אומרת לו, יש לי מלא דרכים מאוד מעניינות איך להגיד, אבל אני גורמת לו להגיד לי. ישירות, בעלי היקר, מה אתה חושב? כמה אשתך יפה היום? בין 100 ל-1,000, סתם. כאילו, אני לא מתביישת להגיד את זה. מה שאני צריכה, אני קצת כן מתביישת, אני יודע על האמת, אבל אני אומרת. מה, אני אחכה עם המלך מחמה? אין לי, אני צריכה את זה נאו, משיח נאו אני צריכה. לא רוצה להיות גנבת, לא רוצה להשיג דברים באיזה. רוצה לקבל אותן בכבוד. אז אני מדברת. וזה בונה, זה בונה. תגידי, בהתחלה הם לא מבינים, לא שומעים, עוד פעם, עוד פעם. עומדת ומבקשת. פחות, תחשבי איפה הלא תגנוב הזה פוגש אותך פחות, כאילו מסתתרת ומשיגה את מה שאני רוצה להיחווה. פשוט להניח את הדברים. בגלוי, בענווה ובפשטות. אנחנו כבר מסיימות. דיבר תשיעי, לא תענה בריחה את שקר. וואו. מתי אני משקרת? שנייה, בוא נחשוב, מתי אני משקרת? מה עוזר לי לא לשקר? אני צריכה להיזהר, לא לתת אשליה לחברים שלי, ליקרים שלי, שאני יותר ממה שאני. אני חושבת שזה נקודה ש...
בכל הדור שלנו שחי עולם של רשת, עולם פנימי, אני צריכה לא לשקר שם. אני צריכה להיות אמיתית. מה שאני, זה מה שגם צריך להראות בחוץ. נכון, אף פעם אדם לא בתוך ביתו כמו שהוא בחוץ, ברור. אבל לצמצם את הפער הזה, אנחנו מדברות על זה המון. כי זה משהו שגם אני כאילו, זה משהו שאני עומדת עליו על המשמר. כי אני יודעת שאם אני אגיד לכם משהו, שאני לא, הוא לא יהיה תוכו כברי, אתם לא תקבלו אותי, אתם תזרקו אותי לפח. סתם, חס ושלום. כאילו, אי אפשר. לא תענה ברעך את שקר כלפי כל מי שסביבי. אל תתני אשליה שאת מושלמת ואחר כך תתרסקי. או שאת משהו מסוים ואת לא שם. אסור לנו. זה לא טוב לנו. זה גם לא טוב לזולת, כי הוא מדמיין שאפשר להיות משהו מסוים. שהוא לא, הוא לא, הוא לא אמיתי. אני מענה אותו, לא תענה, אני מענה אותו שאני גורמת לו לתסכול ולאשליה שאפשר להיות משהו מסוים, אם זה לא זה. לא תענה, אסור לנו לענות אף אדם. פשוט להיות גלויות, פשוטות, ובגובה האמיתי שלנו. גילוי של אור השם, פשוט. לא כל כך פשוט, אבל זה בדיוק, זה עצה שמעבירה אותי, כאילו יכולה להחריב חיים, כי יש בה המון דמיון, ויכולה לבנות חיים. והדיבר האחרון, מה זה הדיבר האחרון, חמודות שלי? לא תחמוד אשת רעיך. לא תחמוד אשת רעיך. איי, איי, איי. הדיבר הזה אומר, אל תיכנסי לאשליה שהחיים שלך לא טובים. איזה כיף לה. הלוואי והייתי כמוה. אל תחמידי. ואני יכולה להגיד, שבתור, כאילו, קצת פוגשת לבבות, קצת הרבה פוגשת לבבות, אני יכולה להגיד, ואתם בטוח מסכימות איתי, שאף אחד לא תחליף, אף אחד לא תחליף את הניסיון שלה עם ניסיון של מישהי אחרת. נכון? נכון. ויש לנו יכולת לקיים את עשרת הדיברות ולגאול. לגאול את המקום האנוכי, האנוכיות הלא בריאה שמביאה לחורבן ולפילוג ולהתחבר לאנוכיות בריאה שזה אנוכי, אני נפשי כתבית יעבית, אני נמצא בתוכך, אני כתוב עלייך, אני השם אלוקייך. כל עשרת הדיברות נוגעות באותה נקודה, בנקודת הכנות, החירות, הגילוי של הנשמה שלי. שנהיה שיקוף של אור השם יחד איתך, ובעזרת השם, אנחנו נגאל. אנחנו נגאל. בקרוב, בימינו, ממש אמן. אמן כן יהי רצון. ותדעני לכן שאני כל כך מתגעגעת. אני עדיין כאילו, לא כאילו, אני עדיין עם נעימונת, עוד לא יכולה להעביר את השיעורים האלה של יום שלישי ממש למפגש, אבל בעזרת השם זה יקרה. ובעזרת השם אני כל כך מתרגשת שאני הולכת לפגוש את כל הבנות הרווקות והפנויות והגרושות והאלמנות, כל מי שלא עשו לה זבד הבת, גם נשואות שלא עשו להם זבד הבת וצריכות את זה לשלום הבית שלהם, כולכן מוזמנות למסיבה גדולה שאנחנו עושות ביום ראשון הקרוב, ממש כאילו מסיבה של החיים, ממש מהאבל, מהתשעה באב לטו באב, מסיבה גדולה שתפתח לכם בעזרת השם לחתונה ולשלום ולשפע. זה מסיבת זבד הבת, ככה אני קוראת, אני חושבת שזו מסיבה שאני אעשה פעם אחת, ככה נראה לי, אלא אם כן השם ירצה עוד פעם, אבל כרגע, ואני מבקשת מכן, אהובות שלי, ת,
תעיזו לבוא, כל מי שצריכה את המסיבה הזאת, את הזוות הבת, את הפתיחה הזאת, בשביל להגיע לחתונה, בשביל להגיע לשלום בית, תבואי, תפרגני לעצמך. ואם את יודעת שיש מישהי שצריכה, ואת חושבת שמה שאני עושה הוא טוב, שאני ארגנתי את המסיבה הזאת, אז תעזרי לי ותשתפי ותעבירי. זה בעצם לא לעזור לי, זה לעזור לקדוש ברוך הוא. תחברי, תעבירי, תשתפי את המסיבה הזאת שנשארו עוד כמה מקומות, ואני רוצה שדווקא הבנות האלה שהן כאילו, מות, אני בחיים לא בא לרקוד, אני התייאשתי מהחיים, אני לא, דווקא היא תבוא, ודווקא לה היא פתח, ודווקא היא תפרח. אז אני כל אחת יקרה וחשובה לי, אתן יודעות את זה, ובואו, אנחנו ביחד, כאילו, פשוט לחבר כמה שיותר בנות, גם לכנס האחדות של תשעה באב, ובנות שצריכות את זה ודבת את המסיבת הודעה הענקית הזאת, אז לחבר אותם שיגיעו ממש פיזית למסיבה של ט"ו באב. אוהבת אתכן, אהבת עולם, שנזכה לבניין בית המקדש במהרה.